אנחנו ממשיכים בשמחה רבה להרצאה הבאה שלנו, של פרופסור שמעון מרום, ואני אציג בשמחה. אז פרופסור מרום הוא חבר סגל בפקולטה לרפואה בטכניון, מחזיק הקתדרה למדעים על שם פרל סיידן. פרופסור מרום מילא תפקידים בכירים רבים בטכניון, ורק לאחרונה סיים את התפקיד של משנה לנשיא לעניינים אקדמיים. תחום המחקר של פרופסור מרום הוא היבטים פיזיולוגיים ופיזיקליים של תופעות חשמליות בחלבונים, תאים ורשתות. ההרצאה של פרופסור מרום תתמקד בדרכי המחקר ומגבלות המדע והבנת נפש האדם. נושא להרצאה הוא אי אפשר, וזה בסדר ואפילו מדעי. וכבוד גדול לנו, פרופסור מרום, שאתה הסכמת להשתתף בכנס שלנו. המון תודה כבר, ומעריכים מאוד, ובבקשה, הבמה שלך. תודה רבה. אחת, אני רק אסדר כאן את ה... אז תודה רבה, וכפי ש... תודה רבה על ההזמנה, וכפי שפתחת, ההרצאה שלי היא לא נוגעת במהות של הנפש והגוף, אלא באופן שבו אנחנו חוקרים את היחסים בין הנפש והגוף. ונפש אני הולך הארדקור כזה על פסיכולוגיית המעמקים, שזה שם כללי לפסיכולוגיה של קונפליקטים, מניעים, חוויות, כל חומרי הבעירה של החיים שלנו. אז זו הערה ראשונה. הערה שנייה היא שבדרך כלל הרצאות של אנשי מדע הן הפגנות של עוצמת המדע וההצלחה של המדע, ההצלחה של הטכנולוגיה. בהרצאה הזאת אני מבקש לבחון בשפה מדעית את האפשרות שיש דברים שאנחנו לא יכולים לדעת. יש דברים שאנחנו יכולים אפילו מדעית לדעת שאנחנו לא יכולים לדעת, ויש לזה חשיבות רבה, ולדעתי לכם כמורות, מורים, אני ראיתי פה שזה 2 או 3 גם מורים, אבל מורות בעיקר, יש תפקיד מרכזי בהנחלת התובנה הזו לתלמידים צעירים. יש דברים שלא נדע, מדעית אנחנו יודעים שאין השגה לגביהן, וזה בסדר, וזה אפילו מצניע לכת ובריא לדעת את זה. אז אני אפתח במובאה. נדמה כי זה 150 שנה, התקדמות המדע משמעותה הרחבת עולם החומר וצמצום חשיבות האדם. לא עוד אומץ וספונטניות רומנטיים, החזון חומרני ומדכא. אידיאלים מוצגים כתוצרי לוואי של פיזיולוגיה. הנשגב מוצג כתולדה של מרכיביו הנמוכים ומתואר כתופעה אשר אינה אלא דבר אחר מסוג פחות יותר. בסתיו 1999 בעיר ווסטר בניו אינגלנד יש פה ציור או צילום שלה מאותה תקופה, זה כמה עשרות קילומטרים, אולי 100 קילומטרים מערבית לבוסטון, התחיל ומיד גבה, מיד כשהתחיל דיאלוג מרתק בין 2 הוגים, ואני רוצה להשתמש בדיאלוג הזה כדי להעביר את המסר. האחד הוא וויליאם ג'יימס, הוא זה שכתב את המילים האלה ב-1907, כלומר כשהוא אומר מזה 150 שנה, זה 150 שנה לפני 1907. אז הוא היה בן 67, פיזיולוג, רופא על פי השכלה, לא על פי פועלו, פסיכולוג, תיאורטיקן ופילוסוף מאוד נודע. הנה הוא כאן בפורטרט מאותה תקופה. הוא היה אמפיריציסט עד עמקי נשמתו. הוא לא נרתע מעיסוק, אפילו בדברים ביזאריים, בניסיון בסופו של דבר לתאר תופעות בשפה מדעית עובדתית, שאי אפשר לצמצם אותה יותר מזה. אולי היה גדול הפילוסופים שהצמיחה אמריקה, איש עם רוח משוחררת שמבחינתו, כך כתב הביוגרף שלו, עקביות כשלעצמה לא נתפסה כמעלה.
ההתחבטות הייתה טבעו השני, ראשו היה פתוח כמעט לכל חוויה שהיא, עד כדי כך שהיה נכון לשנות את דעתו שוב ושוב באשר לכל היבט בחייו, מתכנון קריירה ועד לספר שקרא לאחרונה. ג'יימס כתב טקסטים רבים בפסיכולוגיה, הבולט שבהם הוא הספר שלו על עקרונות הפסיכולוגיה מ-1890, זה 2 כרכים עבים, 1400 עמודים, זה אומנם לא ספר הלימוד הראשון של פסיכולוגיה, אבל העקרונות של ג'יימס נותר רלוונטי עד היום. הספר מציג ניתוח שיטתי מאוד של מגוון התנהגויות אנוש, החל בהרגלים, אינסטינקטים, תפיסה, עד תופעות מורכבות מאוד כמו אסוציאציה, מחשבה, מודעות, רגשות והיפנוזה. ג'יימס, התרומה שלו לפילוסופיה היא נחשבת מאוד מאוד מיוחדת, מכיוון שהוא הדגיש בכתבים הפילוסופיים שלו את המנגנונים הפסיכולוגיים שעומדים בבסיס של מושגי יסוד פילוסופיים. אז אמרתי דיאלוג ב-1909, השני, עוד מילה אחת לפני שאני אומר לכם מי היה השני בדיאלוג הזה, ג'יימס נודע כאחד ממייסדי הפרגמטיזם, זו מסגרת חשיבה יפהפייה שהאמריקאים עיוותו בצורה נוראית, והמסר המרכזי בפרגמטיזם הוא שכשאנחנו מסתכלים על איזה דבר ואומרים זה נכון, זה לא נכון, זה לא כי הדבר הזה שם בחוץ בא עם איזה טאג וכתוב עליו מה נכון ומה לא נכון. אמת זה לא משהו ששייך לישות שעליה אנחנו מסתכלים, אלא זה תוצר של יחסים בין אובייקט וסובייקט, בין סובייקט וסובייקט. הנה הסיכום היפה של מה שהוא אומר, אמת היא יחסים בין סובייקט סובייקט או סובייקט אובייקט או סופה נצפה, והנה המשפט שלו, אמיתותו של רעיון אינה תכונה קבועה שכמוסה בו ברעיון, אמת היא דבר שקורה לרעיון, הוא נהפך לאמת, אירועים הופכים אותו לאמיתי, זה הבסיס של פרגמטיזם, אנחנו עוד נחזור לזה. כאמור מדובר על דיאלוג, האחר בדיאלוג היה זיגמונד פרויד, הצילום הזה מאותה תקופה, פרויד היה בן 53, שזה 15 שנים צעיר יותר ג'יימס, נראה די מבוגר לגילו, אתם יכולים לראות איך הזקן שלו, מה זה מסודר יפה, מאוד אוסטרי כזה, הפנים אותו טבעה מרירה משהו, הוא שעון על מקל הליכה קצת כפוף, בימים ההם כבר שמו נודע בעולם של הפסיכולוגיה האקדמית, הספר המשמעותי הראשון שלו היה על פרשנות החלום, הוא פורסם 10 שנים טרם הנסיעה לאמריקה, והרעיונות שלו אף שהם ספגו ביקורות לא מועטות השפיעו מאוד על השיח. עכשיו פרויד הוזמן לווסטר, לאותה עיר ששם היה המפגש, על ידי נשיא האוניברסיטה סטנלי הל. הוא גם היה פסיכולוג אמריקני משפיע, מחנך בעיקר, הוא היה פסיכולוג חינוכי, כדי לפרוס בפני האמריקאים הוא הזמין את פרויד את יסודות התיאוריה הפסיכואנליטית באיזה סדרת הרצאות לרגל יובל 20 שנה לאוניברסיטה. פרויד דיסס מאוד, באיזשהו מכתב ליונג הוא מתאר את ההתלבטות שלו אם להיענות להזמנה ולנסוע לאמריקה, ואז זה נורא נחמד, הוא אמר שהוא פוחד שברגע שהם האמריקאים יגלו את הליבה המינית של התיאוריות הפסיכולוגיות שלנו, הם יזנחו אותנו, ההתחסדות שלהם ותלותם הניכרת בציבור גדולות מדי. בסופו של דבר הוא החליט לנסוע, ובאוגוסט הוא הפליג מאירופה לאמריקה, לא לבד, הצטרפו אליו גם יונג וגם פרנסי. זה מסע שבאונייה הזאת נטמן ככל הנראה זרע הפורענות שהוביל לקרע נוראי בין יונג ופרויד, רבות נכתב על זה, אפילו סרטים נעשו על זה. עכשיו 1909, מה הייתה האווירה באמריקה כשפרויד הגיע לשם בשביל לספר לאמריקאים על הפסיכולוגיה? אז על זה אפשר ללמוד מספר שכתב פלוגל בשנת 1934. מצאתי את הספר הזה מתגלגל, תרגומו לעברית באיזושהי חנות ספרים ישנה בגליל, ואני לא יכול להימנע מלהביא את הטקסט בעברית הרלוונטי, כי הוא מאוד, זו עברית מאוד ארכאית ויפה. אז הוא מתאר מה היה שם ב-1909, אז הוא אומר באמריקה, העלייה המהירה של הפסיכולוגיה האמריקאית היא ללא ספק אחד המאורעות המדעיים
הבולטים ביותר שחלו ב-20 השנים האחרונות של המאה ה-19. אולם, אמריקה, בהכניסה את הפסיכולוגיה לתוך שעריה, היא שינתה במידה ניכרת את העמדה הגרמנית. הפסיכולוגיה באה מגרמניה, הפסיכולוגיה האנליטית, גרמניה, אוסטריה. הקווים העיקריים של שינוי זה נתבלטו ברורות מעצם תחילתו. כלומר, איך שזה נכנס לאמריקה, משהו השתנה בפסיכולוגיה ההיא. ניתן לסכמם בקיצור נמרץ בשלושה סעיפים. א', ההתעניינות הרבה בנקודת ההשקפה התולדתית, תולדתית הכוונה היא לגנטיקה, או תורשתית או משהו כזה. ב', התמעטות האמון בהסתכלות פנימה, כלומר הרעיון שאתה יכול לשבת על איזה קורסה ולהגג על עצמך ולבוא עם איזושהי תובנה, האמריקאים לא קנו את זה כל כך. וג' זה הדגשת ההבדלים האינדיבידואליים לעומת התכונות הכלליות של נפש האדם. ואלה נקודות המוצא לשלוש תנועות שהיו. האחד זה הביולוגיזם, אנחנו נסביר את הכל דרך ביולוגיה בסופו של דבר. השנייה זה ביהביוריזם, זה אל תסתכל פנימה על תוכך, בוא נמדוד גירוי, תגובה, כל מיני דברים מהסוג הזה. וג' זה הדגשת ההבדלים האינדיבידואליים, זה בעצם המבוא לכל המבחנים הפסיכולוגיים, כימות הנפש, IQ, אישיות, מבחנים, יש מפה עד הודעה חדשה. אלה בעצם נבעו מהפסיכולוגיה האמריקאית. עכשיו ג'יימס הגיע לווסטר לקראת סוף הכנס, והוא עשה את זה כדי לדחות על קנקנו של פרויד, הוא כתב איזשהו מקום. הוא תכנן לשוב לבוסטון בחזרה ברכבת הערב של המחרת, ממש הגיע כזה ליום אחד ולחזור. עכשיו עצם ההופעה של ג'יימס אמרה הכרה בחשיבות האפשרית של הפסיכולוגיה הפרוידיאנית, והדעת נותנת שפרויד היה להוט להרשים אותו. אולי זו הסיבה שבגללה אנחנו יודעים היום, הוא שינה את נושא ההרצאה המתוכננת באותו יום וחזר על ההרצאה הקודמת שבעיניו נראתה הרבה יותר חשובה, כי הוא רצה שג'יימס ישמע את ההרצאה הזאת. זו הייתה הרצאה על חלומות, על פליטות פה והתנהגות אקראית. בהרצאה הזו הוא העביר את המסר המרכזי שלו, פרויד, שפרשנות החלום והתנהגות מקרית לכאורה הן דרך המלך כדי להכיר את הנפש של האדם, את הלא מודע. שורשי התסמינים של מרבית המטופלים שלו, ככה הוא אמר, מובילים דרך החלומות ופליטות הפה, הוא מבין, מובילים אל משאלות ילדות מודחקות שהן כמעט ללא יוצא מן הכלל בעלות אופי מיני. ג'יימס היה שם והזין לדברים שנשא פרויד בפני הקהל האמריקאי המתחסד, שלא היה לו קל לשמוע את הדברים הללו. הביקור של ג'יימס בווסטר כאמור נמשך כיממה אחת, וסביר להניח שלא הייתה להם יותר מדי הזדמנות לדבר, ולכן פרויד הצטרף לג'יימס והם פסעו יחד מהלך 2.5 קילומטרים בערך, בדקתי על המפה של פעם, מהמקום שבו שניהם לנו, הם לנו בבית של נשיא האוניברסיטה, לתחנת הרכבת של ווסטר. הלב של ג'יימס לא עמד במסע הקצר על תחנת הרכבת, הוא היה חולה לב. פרויד מספר על זה באחד הכתבים שלו, לפתע הוא, ג'יימס, נעצר, הושיט לי את התיק שנסע וביקש ממני להתקדם, הוא אמר שהוא ישיג אותי מיד כשיחלוף התקף האנגינה פקטוריס שאחז בחזהו. כמובן שפרויד והממשיכים שלו עשו מזה צימס מהסיפור הזה, נתן לו תיק, אמר תמשיך בדרכי, כאילו העביר אליו איזה מין לפיד כזה או משהו. אני מסופק, שם בתחנת הרכבת הדרכים שלהם נפרדו לעד, כי ג'יימס מת שנה אחרי הפגישה הזו. אנחנו לא יודעים מה היה בשיחה הזו שלהם אל תחנת הרכבת, אבל המכתבים של ג'יימס לעמיתים שלו זמן קצר אחרי הפגישה מלמדים איזה דבר או שניים על מה ג'יימס הרגיש בשיחה. ג'יימס הכיר אמנם בערך האפשרי שטמון ברעיונות של פרויד, באחד המכתבים הוא ביטא תקווה שפרויד ותלמידיו יפתחו עד תום את הרעיונות שלהם כדי שנוכל לגלות כולנו מה הם, והם לבטח יצליחו לשפוך אור על טבע האדם, וזה משהו שהרבה נוירופסיכולוגים או אנשים שמנסים לחבר הדוקות את הפסיכולוגיה ונוירופיזיולוגיה מצטטים, אבל הם לא מצטטים את ההמשך של אותו משפט במכתב,
והוא היה ככה, חליי להודות כי באופן אישי התרשמתי שמדובר באדם אחוז, אובססט, ברעיונות מקובעים, ובאשר לי אני לא יכול ליישם את תיאוריית החלומות שלו, ברור לגמרי שכל הסימבוליזם הזה זו שיטה מסוכנת מאוד. זה ג'יימס. במכתב אחר, למישהו אחר הוא כותב, חוששני כי פרויד עם תיאוריית החלומות שלו איננו אלא הוזה. אלה מילים מאוד קשות לנוכח העובדה שהם נבעו מהעת של אדם כה פתוח וכה משוחרר כמו ג'יימס. מפתיע לגלות שפרויד שהיה מתעד אובססיבי, הוא כתב כל דבר, חוץ מצחצוח השיניים שלו בבוקר הוא כתב הכל. ומפתיע לגלות שהוא לא העלה על הכתב ככל שהשגתי מגעת לפחות את המחשבות שלו על מה ג'יימס אמר לו, או לפחות מה הוא לא אמר לו באותו מפגש קצר. הדבר מפתיע כי באותם ימים ג'יימס היה המלומד, המזוהה ביותר עם יסודות הפסיכולוגיה האקדמית, באמריקה ובעולם. פרויד שב לאירופה, וכל מה שהוא כתב על המפגש הזה, אמריקה היא טעות. טעות עצומה אמנם, אבל עדיין טעות. זה מה שהוא כתב באחד המכתבים שלו, ובאופן די מוזר הוא אמר שכתב היד שלו הידרדר מאוד מאז הנסיעה לאמריקה. זה מה שיש שם. זהו. עכשיו קשה לי לא להרהר בסמליות של האירוע הנוגע ללב תרתי משמע, גם לליבו של ג'יימס וגם לליבנו, שכן המאמץ של שני האישים האלה להבין זה במגבלות הזמן והמרחב, שעתיים, כמה לקח להם ללכת, שעה, המאמץ הזה נכשל. זה מאמץ בנקודת זמן מאוד מיוחדת של לחבר שני תחומים שאנחנו כאן מדברים עליהם היום. הכישלון הזה בין פרויד שהיה אבי של התיאוריה המניצה הזאת שהשתוקק לתימוכין מדעיים, לבין ג'יימס שהקדיש את חייו לחיבור שיטתי ומוצק בין אנטומיה לפיזיולוגיה לפסיכולוגיה לפילוסופיה, זה ג'יימס, כן? הכישלון של הדיאלוג ביניהם מאכזב, אבל הוא לא לגמרי מפתיע, כי ג'יימס הוא זה שכתב בכתבים שלו מדענים שמדענים שנכנעים לפיתוי של קבלת האפשרי כאמיתי מייצגים את דרכה של האמונה, זה לא מדע. וג'יימס שנשען על תרבות של הפיזיולוגיה, דיסציפלינה עתיקת יומין, טען כי התעלמות מנתונים היא הדרך הקלה והיותר שכיחה להגיע לאחדות רעיונית. הבנה עמוקה של העקרונות המארגנים את אופני החשיבה שלנו מחייבת התייחסות לפיזיולוגיה של המוח. הדיאלוג הזה בין ג'יימס ופרויד הפגיש אדם אחד, ג'יימס, שמוכן לחקור כל כיוון שהוא, אבל הוא מתעקש לתאר את התופעות בשפה עובדתית שאינה ניתנת לצמצום, לבין אחר, פרויד, שמחשבתו גמישה בכל מה שנוגע לעובדות, אבל הוא היה מוגבל על ידי נטייתו לפרש תופעות דרך הפריזמה של הפסיכואנליזה כמו שהוא הגה אותה. ואז דרכן של הפסיכולוגיה והפיזיולוגיה נפרדה. התנועה הפסיכואנליטית, כתבתי פה never mind, כאילו, סליחה, no matter, כאילו היא לא מבוססת על שום חומר. זה אולי הענף היחיד בפסיכולוגיה שמעז להעלות השערות שנוגעות לזרמי העומק שמניעים את החיים שלנו, חיי הנפש. התנועה הזאת הרחיקה את עצמה מסוגיות שנוגעות לחומר, למוח בצורה קיצונית. היא הדירה את הרגליים שלה מעיסוק במסד הפיזיקלי והתמקדה אך ורק בפיתוח מסגרת מושגית מופשטת, וכמה טוב שכך. כמה טוב שכך, כי אני לא יכול לדמיין טקסטים עשירים ומעשירים כמו אלה שתרמו לנו אימהות ואבות הפסיכואנליזה, אני לא יכול לדמיין אותם עוברים בחינה של אנשי מדע דקדקנים ופורמליסטים. בעת הפיזיולוגיה רחקה לחלוטין מכל מה שקשור לחיי הנפש. אני זוכר את עצמי עושה את הדוקטורט בנוירופיזיולוגיה ולשאול שאלה מהסוג שאסיה שאלה פה בהרצאה הקודמת, זה נחשב היה להכניס צלם להיכל. אנחנו לא מתעסקים עם הדברים הללו. זה היה עד לאחרונה, כמו ששמעתם בהרצאה הקודמת. כי בעשורים האחרונים אנחנו עדים לשינוי ביחסים בין פסיכולוגיה לפיזיולוגיה. עולם המדע במפנה המאה ה-21 מאוד מאוד מעודד
גישה בין תחומית לחקר תופעות טבע לטוב ולרע. זה לא רק טוב, הבין תחומיות הזאת, מי כמוכם יודע. על רקע האווירה הזאת יש היצע מרשים של טכנולוגיות מודרניות שמאפשרות מניפולציות ומדידות. אנחנו שמענו כרגע, אפשר להפעיל סוג מאוד מסוים של נוירונים במקום מאוד מסוים במוח ולגרום לתופעות גופניות ורגשיות, וזה הוביל לניסיונות חידוש הקשר בין הפסיכולוגיה לפיזיולוגיה. הקשר כמובן לא פשוט. על כך אמר לנו משהו הפיזיקאי הנודע ארנסט מאך. הוא התייחס לתופעה, בערוב ימיו הוא כתב ספר יפהפה, הוא התייחס לתופעה שבה שני תחומי דעת מתפתחים זה לצד זה לאורך שנים, נגיד הפסיכולוגיה והפיזיולוגיה או נוירופיזיולוגיה, בלי שלאחד מהם תהיה כל השפעה על האחר, ואז קורה, אם כי לעתים רחוקות, שהם מתקרבים עד כדי מגע, כשנראה שהאחד שופך אור בלתי צפוי על האחר. את קריאת ההשכמה במקרה של פסיכולוגיה ופיזיולוגיה נשא זוכה פרס הנובל אריק קנדל. מה שקרה בשנים האלה, אנשים הורידו את הזקן והתחילו לחייך בצילומים, זה מאוד ברור. לפני זה לכולם היה זקן ופנים מאוד רציניות. אז בצמד מאמרים בשנות ה-90 הוא קרא לארגן מחדש, לא פחות, את המסגרת האינטלקטואלית והמוסדית של הפסיכולוגיה האנליטית, כדי להעניק לה בסיס מדעי באמצעות הביולוגיה. ואז אבל מאך נמשיך לקרוא אותו, הוא אומר, במקרים האלה שנוצר מין מפגש כזה, ניכרת נטייה טבעית להאמין שתחום אחד, שהתחום המואר באור חדש, יספג לחלוטין אל תוך התחום המאיר. אני שואל האם זה נכון, האם קיימת נטייה כזאת, כלומר, לומר הפסיכולוגיה היא בינתיים, אנחנו נבין את המוח ואז לא נצטרך כל כך את הפסיכולוגיה. אני חושב שכן, אני חושב שאפשר להתרשם אפילו משטף הדיווחים שמצביעים על מתאמים בין כל מיני מדדים רגשיים או אינטראקציות חברתיות לבין מדדים של פעילות באתרי מוח שונים. השטף הזה מגיע לעיתונות הפופולרית והתוצאות לפחות לטעמי מאכזבות במקרה הטוב ושערורייתיות במקרה הגרוע. ואני מציע לכם לעשות את התרגיל הבא, להקיש במנוע חיפוש גוגל סקולר את הביטוי Neural Basis Of, ועכשיו תשלימו מה שאתם רוצים. אז אני עשיתי את זה, בסדר? אז Neural Basis of Altruism, of Empathy, of Hate, of Love, אתם מוצאים שם מאמרים על כל דבר ודבר, על spirituality, ואפילו חמדתי לצון ושאלתי מה עם spirituality in nuns, אז כתבתי Neural Basis of Spirituality in Nuns, נזירות, וגם על זה יש מאמרים, ומצאתי אפילו מאמר, אני לא יודע אם אתם צריכים לראות שם, אבל זה מאמר על ה-Neural Basis של ה-Spirituality of Carmelite Nuns, כלומר אפילו נזירות שנמצאות לא רחוק מכאן, ויש מאות ציטוטים למאמרים האלה. אתם יודעים מה לא מצאתי Neural Basis of? Intelligence כן, ברור, אבל לא של Stupidity, כאילו שטיפשות, היא לא משהו שיש לו בסיס מוחי, אינטליגנציה כמובן שכן. כמובן שמדע שטוח מהסוג הזה לא עובר בלי ביקורת, משני הכיוונים. נדיר לראות עבודות מהסוג של אסיה, שעובדת בצורה אחרת לגמרי. רוב העבודה נראית כמו שאני מציג כאן, וזה קשה. ומאך באמת ממשיך את הביקורת שלו על זה. הוא אומר, בחלוף פרק זמן קצר ומלא תקווה, תקופה שהערכת יתר למשמעות היחסים שאמורים להסביר את הכל, מגיעה תקופה של התפכחות מאשליה, ושני תחומי המחקר הנפרדים שוב. כל אחד מהם פונה להגשמת מטרותיו הייחודיות, מנסח לעצמו מחדש את שאלותיו, מיישם את שיטותיו, אבל המפגש הזמני הזה מותיר בשני התחומים עקבות בל יימחו. מערכת היחסים הקצרצרה מחוללת שינוי בכל אחד מהתחומים בנפרד ומבהירה אותם, מרחיבה את השדה שבו אפשר ליישם אותם מעבר לייעודם המקורי,
והנוירופיזיולוגיה והפסיכולוגיה נמצאות בעיצומה של מערכת יחסים כזו עכשיו. לדעתי מתישהו אנחנו נתפכח ונתרחק חזרה, קשה לאמוד כעת מתי זה יקרה, קשה שבעתיים לנבא את הטיב של אותם עקבות שבל יימחו, שעליהן מדבר מאך כאן, בין אם מושגים פסיכולוגיים בתוך עולם הנוירופיזיולוגיה או מושגים נוירופיזיולוגיים בתוך העולם הפסיכולוגי. אני חושב שההרצאה של אסיה נתנה לנו רמז להטמעה של מושגים פסיכולוגיים אל תוך עולם הנוירוביולוגיה, שזה הרווח שלנו מהמפגש הזה, ולמרות הקושי שנובע מהיעדר פרספקטיבה שרק זמן ניתן לנו, אנחנו לא נהיה פה כדי להסתכל על זה לאחור, אני בכל זאת מבקש להקדיש את שאר ההרצאה כדי לומר כמה מילים על אתגרים שמערכת יחסים כזאת בין שתי דיסציפלינות מציבה בפנינו. יש לנו נטייה לאבד רגישות לטעויות שלא מתקבלות על הדעת בתוך דיסציפלינה, כאשר אנחנו מתחילים להשליך מדיסציפלינה אחת לאחרת, במיוחד כשאנחנו עושים את זה מול דיסציפלינה מותרת במרכאות כפולות של פסיכולוגיה. כולנו פסיכולוגים, כולנו יודעים להגיד הכל על הכל שם. זה מתחיל בדבר נורא בסיסי. קיים הבדל משמעותי בניסיון לאתר מיקום שאינטראקציה איתו גורמת או מונעת תופעה או סימפטום, ובין הבנת הדבר. יש הבדל בין קורלציה ובין הבנה. ואני חושב שהאנלוגיה כאן יכולה לסייע לנו. נניח שאנחנו שואלים את השאלה, למה דובי הקוטב לבנים? אז ביולוגים של דובים יגידו, תסתכלו פנימה, הפרווה היא למעשה שקופה, היא תוצר של מוטציות מרובות בגן שמעורב ביצירת מלנין, שזה פיגמנט. אותו גן אגב יש בו מוטציות בהרבה חיות עם פרוות לבנות וגם במצב של אלביניזם אצל בני אדם, ואפשר לראות בדיוק, לרדת לרמת החלבון ולראות איפה הפגיעה. אז זאת התשובה שהביולוג יגיד, תסתכל פנימה, נרד למטה, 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 ושם תהיה התשובה. אבל יש עוד תשובה אחת, נכון? תסתכלו החוצה. תסתכלו החוצה ותבינו למה דוב הקוטב הוא לבן. הכל לבן שם. הבנה של תופעה, היות פרוות הדוב הקוטב לבנה וזו של הדוב הסורי חומה, היא מושתתת בראש ובראשונה על הבנת אופי הסביבה והזיקה בינה ובין סיכויי ההישרדות של הפרט והמין שלו. זה הקשר התייחסותי אנחנו קוראים לזה. יש פה משהו שהוא ריליישנל, אבולוציוני על כל מה שמשתמע ממנו, יחסים, התפתחות, היסטוריה, הכל נכנס לשם. מנקודת המבט הזאת, אם זה מוטציה כזאת או מוטציה אחרת, זה פרט, אולי יש לו חשיבות מעשית אם אנחנו נורא רוצים להפוך דוב לבן לדוב חום, אבל אין לה שום משמעות, כלומר סמנטית היא מאוד דלה. ההבנה היא מהמקום שבו הדוב הלבן נמצא בסביבה לבנה והוא צריך לשרוד. במובן הזה התיאוריה הפסיכולוגית עוסקת בניסוח של יחסים בין משתנים רלוונטיים, כמו היות הדוב לבן והסביבה לבנה, ולא במה בדיוק המוטציה אחת מיני רבות שיכולות לייצר דוב לבן, זה פחות רלוונטי. זאת אומרת, לשתי רמות שונות לחלוטין של ניתוח, של תופעה. לכן ובדין טענות אודות הרלוונטיות של מחקרי מוח לתיאוריה של פסיכולוגיה בכלל ופסיכולוגיית המעמקים בפרט, הטענות האלה אינן מאומצות באופן גורף. בהקשר הזה אני ממש ממליץ לקרוא מאמר של רחל בלס וצבי קרמלי, The Case Against Neuropsychoanalysis. אני מכיר הרבה מאמרים, זה חד במיוחד, והם אומרים, תשמעו, המשמעות של הדברים היא ביחסים, בקונטקסט, ולא בפרט כזה או אחר שמשתנה. אוקיי, אפשר לעצור את הדיון כאן ולהסתפק באמירה שלפנינו שתי נקודות מבט משלימות זו את זו, ואינן מוציאות אחת האחרת, ויהיה לנו שלום עולמי. אני לא רוצה לעצור כאן, אני רוצה לומר שהדברים לא כל כך פשוטים. הרי הפסיכולוגיה שבאה לידי ביטוי בהתנהגות, הרי היא תוצר ישיר של פעילות תאי הצו בסופו של דבר. רובם במוח. לכן ובהכרח ההבנה של הפסיכולוגיה מחייבת הבנת הבסיס העצבי כולו, לא?
ובכן לא, ואני אסביר למה. את הסיבה לנתק הזה מספקת לנו דווקא הפיזיקה, הם המדעים, תוך שימוש במושג המורכבות. אני לא מדבר על המושג, על המונח מורכבות, אתם אומרים it's complicated, כן, הצעירים היום, אלא על המושג במובן המדעי, הפיזיקלי, ויש הרבה דרכים להגדיר מה זו מורכבות במונחים מדעיים. אני חש נוח במיוחד עם מטאפורה גיאומטרית כלשהי שפורסמה בשנות ה-90 המאוחרות, על ידי איוון האוול, אגב, אחיו של ואצלב האוול, הוא קרא לה אופק הרלוונטיות. אופק הרלוונטיות זה הטווח שבו תהליכים, מושגים וכללים שמזוהים ברמה נתונה אחת, משפיעים על דברים ברמה אחרת. כלומר, אם אני מודד משהו ברמה מיקרוסקופית, עד כמה הוא רלוונטי לדברים רחוק יותר. בסדר? אז במערכות פשוטות, אופק הרלוונטיות הוא מוגבל, תחום. אגב, היא יכולה להיות קטנה ופשוטה או גדולה ופשוטה, אבל אני מראה פה למשל, נגיד שאני אחקור בתוך שעון חול את החיכוך שיש לגרגר חול עם המותניים של שעון החול כשהוא עובר שם. עד כמה זה רלוונטי להבנת מושג הזמן? לא באמת. מושג הזמן, לא באמת. זה מוגבל למקום שבו הוא נמצא, לסקלות האלה. או דבר גדול, אנחנו יכולים להסתכל על זה מטוטלת ענק כזאת, עד כמה רלוונטית התנועה שלה כדי להבין תופעות קוונטיות? לא ממש. אז מערכות פשוטות מתאפיינות בזה שכשאתה בוחר סקאלה להסתכל עליה, אז המסקנות רלוונטיות למה קורה סביב אותה סקאלה, בסדר? אז אופק הרלוונטיות הוא צר. זה לא ככה כשמדובר במערכות מורכבות. במערכות מורכבות יש קשר בין כל הסקאלות. אתה נוגע באיזה מקום אחד, זה יכול לדפז למקום אחר, אתה יכול לעשות משהו מיקרוסקופי, זה יכול לעשות, אתם בוודאי מכירות את הסלוגן הזה על אפקט הפרפר במערכות מורכבות, שאם איזה פרפר מנפנף בכנפיו בדרום אפריקה, זה יכול לגרום בסופו של דבר, בשרשרת של תהליכים, להסיט את המערכת ולייצר הוריקן באיזשהו מקום אחר. אז במערכות מורכבות אין הפרדה בין סקלות. ליד כל תופעה יש תופעה בגודל דומה, אבל קצת יותר גדולה וקצת יותר קטנה וכך הלאה וכך הלאה, ואז תופעות, אנחנו מקבלים כל מיני תופעות נורא מוזרות. דברים מאוד קטנים יכולים לגרום לתופעות מאוד גדולות, דברים מאוד גדולים יכולים לא לשנות שום דבר, דברים יכולים לנבוע מסקלת ביניים שמשפיעה על מה קורה למטה ומה קורה למעלה וכך הלאה. אני חושב שחלק מהדברים שאסיה דיברה עליהם, הם מייצגים את המורכבויות הללו. עכשיו, איך אנחנו מדענים מתמודדים עם תופעות מורכבות שמבקשות הסבר, והתופעות שאנחנו מדברים עליהן כאן, המוח, ההתנהגות, פסיכולוגיה, הן בוודאי תופעות מורכבות. שם מסתבר רובנו מאמצים, בלי שאנחנו חושבים על זה יותר מדי, את הגישה הרדוקציוניסטית. כל הסבר נענה בצורה כזו או אחרת למה שאני קורא תפיסת משפך. מה זה אומר? נכון, למעלה זה מסובך, אבל אם נרד יותר ויותר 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 למטה לרמה המיקרוסקופית, אנחנו נמצא דברים פשוטים. ובעצם המורכבות של למעלה נובעת מחיבור של הרבה מאוד דברים פשוטים. יש לזה חשיבות רבה, זה מאוד, אני נתתי פה דוגמאות, נגיד אינטראקציות בסקלות של מטרים ושניות בין אנשים נגיד, ולמטה אינטראקציות בסקלות יותר קטנות מבחינת מרחב וזמן עד לרמה המולקולרית. אלה פערי סקלות אדירים, תבינו, בין מטרים שזה גוף האדם או התנועה שלי עכשיו כשאני מדבר, ובין הסקלה של חלבון, מדובר על פה אני, כן, נגיד 10 סדרי גודל, זה פערים עצומים. אבל יש כאן בעיה עמוקה, מכיוון שחקירה של כולנו במדעי המוח, אבל עוד הצביעו עליה הפיזיקאים,
מראה שככל שאנחנו עוברים מרמה נמוכה לרמה יותר גבוהה, הדברים הם שונים. זה לא שמה שברמה הגבוהה הוא תוצר של איזשהו סיכום של מה שיש למטה. יש לזה סיבות טובות מאוד. פיליפ אנדרסון, חתן פרס נובל בפיזיקה, הלך לעולמו לפני כמה שנים, אמר חוקים, מושגים והכללות חדשים לגמרי נחוצים שדורשים השראה ויצירתיות באותה מידה ששרתה את הרמות של מטה כאשר אנחנו עולים למעלה. פסיכולוגיה אינה ביולוגיה יישומית וביולוגיה אינה כימיה מעשית, אלא בכל פעם אתה צריך לפתח שפה חדשה ולטפח את הכללים שלה. יש הרבה שדיברו על זה, יש פה רשימה קצרה ביניהם, כולל פרויד וריצ'רד קליינמן ואנדרסון כמו שאמרתי, הרברט סיימון, יש פה כמה חתני פרס נובל. הטענה הזאת היא יסודית והיא נשענת על הפרדה בין סקלות. אני אתן לכם דוגמה, אם אני עכשיו אקח, יש לי פה כוס מים ואני אקח טיפה ממנה ואני אשים כאן על השולחן, אז הטיפה נשארת אסופה, לא זזה כמעט. אם אני אסתכל על המהירות של מולקולות המים שם, הם במהירות של 500 מטרים לשנייה זזות. אבל הטיפה לא זזה, היא לא זזה לא בגלל המהירות של טיפות המים שכל אחת מתנגשת בה, היא לא זזה בגלל דברים ברמה אחרת לגמרי, החיכוך עם השולחן, הצמיגות של הנוזל, מתח הפנים, אין שום זכר לזה כשאני מסתכל על מולקולה של מים בתוך הטיפה. במובן הזה כשאנחנו עולים ברמת ארגון אנחנו חייבים לפתח כלים חדשים לחלוטין. אתם מבינים שאני מכוון לזה שהפסיכולוגיה לא צריכה לחכות לביולוגיה כדי להתפתח. יש פה עוד שאלה והיא באיזה מידה בדיוק שאנחנו מסתכלים על מין צורת משפך כזאת, ההתנהגות היא תוצר של מה שבא מלמטה. אז אוקיי, אני יודע לומר שנגיד סינפסה, אני יכול להסביר את התופעה על ידי חיבור של מולקולות, ונוירון הוא בנוי ממלח ומים וחלבון ושומן, ורשת נוירונים בנויה מנוירונים, שזה בסדר, זה עולה יפה ברמה מלמטה למעלה, ומוח בנוי מרשתות של נוירונים, אזורים במוח, אבל פסיכולוגיה לא בנויה, כלומר אם אני מפרק את הפסיכולוגיה אני לא מקבל מוח ביד, אם אני מפרק יחסים בין אנשים אני לא מקבל מוח או נוירונים ביד, אם אני מפרק מוח אני מקבל נוירונים, אם מפרק רשת נוירונים אני מקבל נוירונים, מפרק נוירונים מקבל סינפסות, מפרק סינפסות מקבל מולקולות, מפרק פסיכולוגיה או התנהגות אני לא מקבל מוח. במובן הזה הסכמה הזאת שאנחנו רואים בכל כך הרבה ספרי ביולוגיה שאנחנו הולכים מלמטה עד למעלה, היא בעיקר מבטאת את האומניפוטנטיות שלנו המדענים במדעי החיים, לא משהו מציאות, זה קפיצה למרחב אחר לגמרי. ויש עוד בעיה, מסתבר שכשחוקרים, אני קורא לה פחות אינו פשוט, כשחוקרים את הרמות השונות, אנחנו לא מוצאים פשטות, גם כשאנחנו יורדים לרמה של החלבון היחיד הוא לא פשוט, המורכבות היא אינסופית, ואני אומר לפעמים going all the way down, ככל שאנחנו יורדים למטה עדיין התופעות מורכבות, וזה בגלל המורכבות מייצר כל מיני דברים שאנחנו לא יודעים להסביר. איך איזה גן, איזו מוטציה קטנה באיזשהו חלבון אחד שלא נראה לנו קשור לתופעה של הרפתקנות, פתאום בא לידי ביטוי בזה שהבן אדם הזה הרפתקן, אם בכלל יש כזה דבר. או איך אותה תופעה מיקרוסקופית יכולה להוביל לתופעות מקרוסקופיות שונות לחלוטין. או אותה תופעה מקרוסקופית יכולה לנבוע מהרבה תופעות שונות מיקרוסקופיות. זה תוצאה של זה שגם יותר זה אחר וגם פחות אינו פשוט. טוב, אז אנחנו נמצאים במקום בעייתי. ויסלבה שימבורסקה כתבה איזה שיר מאוד יפה, היא קוראת לו אוטופיה, אני קורא לו אי אפשר, אי גם במובן של איילנד, אבל גם במובן של אי אפשר. הנה התרגום שלו, אי שהכל מתבהר בו. היא צוחקת עלינו פה המדענים, אם אתם לא מבינים את זה. אי שהכל מתבהר בו, כאן ניתן לעמוד על קרקע מוצקה של הוכחות.
אין דרכים מלבד דרך הגישה, השיחים קוראים תחת נטל התשובות, כאן צומח עץ ההשערה הנכונה, ענפיו מסועפים זידן ועידנים, עץ ההבנה מסמא בפשטותו ליד המעיין ששמו ובכן זה כך, נכון? מילים שאנחנו משתמשים בהם. ככל שתעמיק ביער יתרחב עמק כמובן מאליו, בהתעורר ספק הרוח מפזרו, בלא שיקרא ההד נוטל את רשות הדיבור ומבהיר ברצון את תעלומות העולמות, מימין מערה משכן המשמעות, משמאל אגם השכנוע העמוק, האמת ניתקת מן הקרקע וצפה מעלה בקלילות ואנחנו מיד רואים אותה כמובן, מעל העמק מתנשאת ודאות בלתי מעורערת, מפסגתה נפרסת מהות הדברים שאנחנו המדענים מספרים עליהם, ותראו מה היא אומרת, למרות קסמו האי הזה שומם, ועל החופים ניתן לראות עקבות צעירים הפונים בלא יוצא מן הכלל אל הים, כאילו שכאן אפשר רק לנטוש ולשקוע במצולות לבלי שוב, בחיים שאינם ניתנים להשגה. ענקית. אז מה עושים? הרי לא נפסיק לחקור על ידי זה שאנחנו מפרקים דברים, צריך להתפרנס גם, נכון? אז אנחנו המדענים יש לנו סיבות טובות להמשיך לפרק דברים ולעשות עצמנו כאילו אנחנו הולכים לגלות את העולמות. הטעם הראשון הוא אסתטיקה, סיפוק אינטלקטואלי. קשה מאוד להגזים במידת הסיפוק האינטלקטואלי שאנחנו מקבלים כל פעם שאנחנו מפרקים משהו ומוצאים שוב את אותם כללים ושוב את אותה תסבוכת בשפה אחרת, יורדים ויורדים ויורדים למטה. אתם יודעים, מהתנהגות למוח, לאזור במוח, לרשת נוירונים, לנוירון, לסינפסה, כל הזמן מוצאים את הפותחים ונהנים ממה שאנחנו רואים. זה סיפוק אינטלקטואלי. זה מעלה שאלה כמובן, אם הערך האסתטי של רדוקציה צומח מזיהוי צורות אנלוגיות של מערכות יחסים בין משתנים, אז הרדוקציה של הפסיכולוגיה לדינמיקה של חבורת נמלים או לדינמיקה של אוכלוסיות של מגנטים, גם היא צריכה לשאת ואומנם נושאת את אותו ערך אסתטי מתגמל לא פחות, ותשאלו את אלה שעוסקים ברשתות נוירונים מלאכותיות, יספרו לכם את אותו דבר, הם לא צריכים את הנוירון בשביל זה. המוטיבציה השנייה לרדוקציה היא קשורה לגירוש השדים, שחשבנו שזה נגמר, אבל זה חוזר אלינו בגדול מלפני 400 שנה, שלא משנה כמה למטה נחתור וכמה נחקור וכמה נסתכל במיקרוסקופ יותר טוב ויותר גדול, ומה שנמצא בפנים זה חומר ודינמיקה על חומר, לא נמצא שום רוח שם, אין שם רוחות, רק שמה, there's nobody home. במובן הזה דווקא לחפש גן להרפתקנות, זה נגוע בספיריטואליזם, שקחו את זה בחשבון. הסיבה השלישית לתוכנית הרדוקציוניסטית היא עבורי החשובה מכולן, והיא האופק של הרלוונטיות שדיברתי עליו קודם. רק על ידי רדוקציה קפדנית אנחנו יכולים להגיד מהו אופק הרלוונטיות של רמה מסוימת. איפה מה שאני מזהה ברמה הזאת לא רלוונטי לרמה שאחר כך. זה מגדיר איזה גבול, אמנם רך, אבל בכל זאת גבול שמעבר לו היותר הופך לאחר. זה גבול שמגדיר את אי היכולת שלנו להבין את המקרוסקופי כנובע ממיקרוסקופי. נכון, אני מודה שזיהוי מגבלות של ממצאינו אינו משמש מוטיבציה הולמת למדענים פעילים בתקופה שמעודדת ומעלה על נס הכרזות אומניפוטנטיות. אני לא רואה את עצמי, את דוברת הטכניון פונה לעיתונות בשביל לפרסם את זה שגיליתי שאני לא יכול לדעת איזה דבר. זה לא עובר בימינו. אבל כמו שציין איוון האבל, אנחנו המדענים נבוכים להודות במוגבלות של המושגים ושל הכללים שאנחנו מנסחים ובקיומו של איזשהו גבול למידת הרלוונטיות שלהם, ואני חושב שבמובן הזה אנחנו עושים עוול לעצמנו. מתמטיקאים יודעים טוב מאוד לומר שהוכחה של משהו שהוא לא אפשרי שווה כמו הוכחה של משהו שהוא אפשרי. אנחנו צריכים לאמץ את זה. את נטיית הציבור הרחב למיסטיפיקציה של המדע אני יכול להבין. יש לה היסטוריה ארוכה ואני שייך לאלה שמאמינים בכך שהמקור שלה הוא מהתחושה של החיים לא הוגנים. זה נובע מהצורך להצדיק את הקיום של אי שוויון
אינרנטי של חברה מעמדית, לטעון שנבחרנו על ידי אלוהים או הנציג שלו עלי אדמות, כדי להעניק לבנים שלנו, לא לבנות, את הזכות להשתייך למעמד הגבוה, שדם כחול זורם בעורקנו ומועבר לבנינו. אחרת איך נוכל להסביר לעצמנו מדוע איש או אישה או ילד סובלים כל כך ואילו אחרים לא? איך נוכל להסביר לעצמנו את העובדה שעוני ועושר עוברים בתור רשע? וב300 השנים האחרונות, מהמהפכות הפוליטיות שחיסלו את הסדר האריסטוקרטי הישן, שהצדיק את הקיום שלו באמצעות אלוהים או הכנסייה או הדם הכחול, אנחנו צריכים להתמודד גם עם אי שוויון משווע שמאפיין חברות שמניפות בגאון את הדגל של החירות, השוויון והאחווה. אל החלל הזה נכנסת הביולוגיה, היא מציעה הבדלים מולדים שעוברים בתור רשע כפתרון לתעלומה. אז היא מחליפה קפיטל G אחד בקפיטל G אחר, God בג'ין. אז זה הגנים, זה לא אנחנו, לא אנחנו אחראים לזה שיש אי שוויון בעולם, זה הגן. פעם זה היה אלוהים או אדם הכחול, היום זה אנחנו, זה הגנים. אבל לנו, המדענים, אסור ליפול בפח הזה. זה קשה, כי למרות מה שמלמדים אותנו מורינו, גם אנחנו המדענים בני אדם, קשה, אבל אפשר להתייחס אל המדע כמשחק. וזה הפתרון שהציע הנרי אטלן, ביופיזיקאי, פילוסוף צרפתי ישראלי, יושב בפריז. הוא מציע מעקף אלגנטי, נתיב של התחמקות משחקית. הוא אומר ככה, התשוקה שהמדע יסביר לנו את הכל אם נכנעים לה, היא שממלאת את התפקיד של פיתוי מיסטי מובהק בתוך הפרקטיקה המדעית. אפשר להימלט על ידי ביקורת ספקנית וכינון מחדש של מרחק הכרחי בין תיאוריות מדעיות לבין הממשות. בקיצור, באמצעות הנכונות להכיר באופי הפלורליסטי של המהלך המדעי שמתנהל תמיד מלמטה למעלה, אבל עם רווחים. אנחנו חייבים להכיר ברווחים האלה של השפה כמו ברווחים שמפרידים בין דיסציפלינות, ובכך שבאותו זמן הדינמיקה של המהלך המדעי מנסה ללא הרף למלא את הרווחים האלה בעזרת שפה, ואז שוב מופיעים רווחים. אנחנו לא יכולים להתחמק מזה. תמיד יישארו פערים בהסבר שלנו, תמיד. אבל אם נתייחס למדע כאל משחק כזה שבו אנחנו עושים את עצמנו כאילו אנחנו נדע את התשובה להכל, אז זה כמו ילד כזה, מין משהו ויניקוטיאני בגישה שלו אל המדע. כל ניסיון להסיר את החללים הלבנים בין הפסיכולוגיה לפיזיולוגיה אינו אלא ניסיון למוסס את המשמעות של החללים הלבנים האלה. פסיכולוגיה היא לא איזו דיסציפלינה שהתפקיד שלה להתעסק עם ענייני הנפש עד שאנחנו הנוירוביולוגים האומניפוטנטים נבין את הדברים ונשחרר את הפסיכולוגיה מהמשמרת שלהם. לא, לא. איך אני רואה את הדברים? אני אשתדל לסיים, כן, אני רואה שאנחנו, כן, איך אני רואה את הדברים? אז לדעתי, איך אפשר להתמודד עם זה? לדעתי, אנחנו צריכים לבחור, לחשוב על האדם והגוף שלו כפוטנציאל. אסופה של אפשרויות שנבררות באמצעות יחסים עם הסביבה. תסתכלו על הצילום המורכב שאיכשהו עשיתי לה קצת פוטושופ. יש פה כדר שמתחיל מגוש של חומר, הוא עגול. והוא עושה בסופו של דבר ספל מגוש החומר הזה. ואז אנחנו המדענים ששואלים איפה במוח קורה זה או קורה ההוא, בקשר להתנהגות שלנו, כאילו היינו שואלים את הכדר, תגיד איפה הספל שם מתחבא בפנים? הרי ברור שזו שאלה מטופשת. הספל הוא תוצר של יחסים בין הכדר, החומר, ושימוש במרחב של אפשרויות, צמצום שלהם עד כדי הוצאה משהו, של משהו מהחומר. אין שם ספל בתוך הדבר הזה. אנחנו לא נמצא בתוך המוח שלנו את הקונפליקטים שלנו. יש שם פוטנציאל שיכול לבוא לידי ביטוי על ידי יחסים עם הסביבה. במובן הזה אנחנו צריכים להבין את הסביבה לפני שאנחנו רוצים להבין מה היא תייצר אצלנו במוח. יש דוגמה מדעית יפהפייה, אני קצת אדלג, דיואי, אתם צריכים לקרוא ולהבין אותו, הוא איש של חינוך, אני בטוח שאתם יודעים עליו רבות, אבל דיואי נדרש לשאלה ב-1896, הוא שאל
תראו, אנחנו רואים סטימולוס רספונס, סטימולוס רספונס, ככה אנחנו חושבים על המוח, על האדם, סטימולוס רספונס. הוא אומר, אבל אני יכול לחשוב על זה גם אחרת. הוא אומר, אני רוצה לחשוב על זה כרספונס סטימולוס. תחשבו על זה רגע, אני מחזיק משהו עכשיו ביד, אני לא רואה, מה אני עושה עם זה? אני מקרב, מרחיק, מדליק את האור, אני עושה משהו בעקבות הגירוי, ואז בא גירוי חדש. אז דיואי אמר, לא, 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 אני רוצה להסתכל על זה אחרת לגמרי, רספונס שמוביל לסטימולוס, ובעצם זה מעגל שלם, ולחתוך את המעגל הזה באיזושהי נקודה אחת בין הסטימולוס והרספונס, ולהגיד שם נמצאת התשובה לדברים, זאת טעות. יש דוגמה יפהפייה לזה, בניסוי שנעשה בשנות ה-60, לקחו, אני לא יודע אם אתם מכירות את זה, אבל זה כמו מובייל כזה של ילדים, שני גורי חתלתולים כאלה, שמו אחד מהם בתוך עריסה, ואת השני עריסה אבל כזאת שהוא יכול ללכת, ולכן החתלתולון שמניע את הקרוסלה הזאת, הוא קובע מה שניהם רואים. שניהם אבל רואים את אותו דבר, את אותו עולם, גם החתול שלו מוזז, אבל החתול האחד הוא אקטיבי, הוא זה שגורם לגירויים להגיע, והחתול השני הוא פסיבי, הוא פשוט מקבל את אותו שטף גירויים. ואתם יודעים מה קורה למערכת הראייה של חתלתולים כאלה שמתפתחים? החתלתולון שראה את אותו עולם בדיוק, נחשף לאותם גירויים בדיוק, אבל הוא לא גרם לגירויים האלה, פרקטית עיוור. טוב, הוא לא לגמרי עיוור, יש פגיעה מאוד קשה ביכולת שלו לראות. החתול שגרם לתנועה, שראה את אותו עולם בדיוק, אותה התנסות בדיוק, רק הוא ייצר אותה בצורה פעילה, רואה נפלא. כלומר, המעגל הזה של אנחנו חותכים ממנו איזה פיסה של גירוי תגובה, אם רק ניתן את הגירויים הנכונים, נקבל את התגובות הנכונות ואת ההתפתחות הנכונה, המעגל הזה לא תקף. אתה צריך לגרום לגירויים לבוא, לתנועה ולעשייה שגורמת לגירויים העתידיים, יש משמעות מרחיקת לכת. אנחנו לא כל כך יודעים איך להתעסק עם מדע כזה, שבו מישהו התייחס לזה קודם בשיחה הקודמת, אנחנו יודעים לעשות מדע שבו יש דברים שלא זזים, משתנים בלתי תלויים ומשתנים תלויים. נכון? אנחנו רוצים לבדוק את הפסיכולוגיה של מישהו, אז אנחנו תוקעים לו את הראש בתוך איזשהו סד, שחס וחלילה לא ישפיע, לא יזיז את הראש, מקרינים לו איזשהו גירוי קדימה, וחס וחלילה שלא יזיז את הראש קדימה או אחורה כדי לראות יותר טוב, ואומרים לו תלחץ על כפתור, רואה או לא רואה, וחס ושלום, אם התגובה שלו תשפיע על הגירוי הבא, אנחנו מפרקים לחלוטין, בדיוק את מה שהחתלתולים האלה מלמדים אותנו. אנחנו עושים את עצמנו מכונות פסיביות, וזה לא טבעי, לא ככה החיים נראים. החיים נראים יותר כמו הציור של אשר פה, שהיד המציירת מצוירת על ידי היד האחרת, כשהיד האחת פה היא הסביבה, והיד השנייה זה האדם, המוח שלו. אנחנו בתהליך אינסופי של מעגלי כזה, שקשה מאוד, אם אתה חותך אותו, אתה פשוט הופך את המערכת לא המערכת שאותה אתה רוצה לחקור. אני אסיים במרגרית יורסנר, שקראה לצניעות כשאנחנו ניגשים, היא כתבה ספר, כמה ספרים, אדריאנוס הוזכר פה, קודם, אני לא זוכר, לא, איפה זה היה? לא, אדריאנוס הוזכר פה כי הדלקנו נרות חנוכה, ומישהו הזכיר את המלחמה ברומאים, אבל היא כתבה ספר אחד נקרא אדריאנוס, ספר אחר, The Abyss, היא כתבה שם, היא סיפרה שם על זנו, מישהו שם בן דורו של בן דורו של ליאונרדו דה וינצ'י, בתקופה של ההתחלה של האור שהתחיל לנבוח, והיא מספרת, הוא מספר ככה על העולם שלו, והוא אומר ככה, סמפיטרנה טמפטציו, סמפיטרנה טמפטציו זה פיתוי נצחי. לעתים מזומנות אומר ביני לביני, כי אין בעולם מאומה זולת סדר נצחי, או איזה דחף רגעי ומוזר של החומר להתעלות מעל עצמו, שיכול לתרץ מדוע זה מיום ליום מצטלל לדעתי. אני קורא פה עכשיו לצניעות, בסדר? דרך הטקסט הזה.
לעולם לא יחדל, הוא אומר זנו, מלהתפעל מכך שהבשר שמוחזק על ידי חוליותיו, הגוף שמתחבר אל הראש במצר הצוואר, מזה ומזה סדורים בתאימות הגפיים, עוצרים, אולי אף מייצרים רוח משתמשת בעיניי לראות ובתנועותיי למשש. אני מכיר את המגבלות של הרוח שלי. אני יודע כי יחסר לה הזמן בשביל להרחיק לכת עוד יותר, וגם הכוח, אם באקראי יוקצב לה הזמן, יודע אני כי טועה היא וטועה בטית ובתף, לעתים מזומנות מפרשת פירוש מוטעה את הלקחים שמקנה לעולם, אבל גם אני יודע בבירור כי היא נחנת ביכולת להבחין בשגיאותיה, ולעתים אף לתקנן. סיירתי לפחות במקצת מן הכדור שמצויים אנחנו עליו העולם, חקרתי את נקודות ההיתוך של המתכות ואת אופן התהוותם של צמחים, צפיתי בגרמי שמיים, בחנתי את תוכו של הגוף, ויכולתי להפיק מן המחתה שאני נושא בידי את מושג הכובד ומהלהבות את מושג החום. יודע אני שאיני יודע את אשר איני יודע, מקנא אני באלה שידעו יותר, אבל יודע אני כי כמוני אנוסים יהיו למדוד, לשקול, להקיש, להטיל ספק במסקנות, לברור את האמת מתוך השקר ולתת דעתם להשתרבבותו הנצחית של השקר אל תוך האמת. תשמעו משהו, נתבקשתי לומר משהו שאולי רלוונטי ואין לי שום דבר רלוונטי לומר למורים, אבל אני חושב שהעול המרכזי שמוטל על הכתפיים שלכן הוא לחנך לספקנות ולצניעות, ולחנך להכרה בחשיבות של הבנת מה אי אפשר להבין. אחרת אנחנו מגיעים למחוזות בנאליים ושטחיים, והמרחק מזה לפופוליזם הוא לא גדול, לא גדול. זהו, תודה, אני אעצור כאן. וואו, שמעון, המון המון תודה על ההרצאה כזאת מרתקת. אני כחוקרת בתחום מהות המדע, מתלהבת ברמות על, ועשית גם הכנה מצוינת לסיכום היום. אני בדיוק אקח את ההרצאה והתייחס לזה בדברי סיכום שלי בסוף היום. יש הרבה מה ללמוד מההרצאה הזאת למורים, ונדבר על זה גם בהמשך. היה מרתק, פשוט אין מילים. אם יש שאלה אחת בבקשה או שתיים, יש לנו עוד איזה 4 דקות לשאלות. אל תרגישו לא נוח, אני רגיל בהרצאות האלה שאחר כך אין שאלות. אבל שמעון, השאלה רגע, גלית הצביע וגלית תתחיל, בסדר? ותמשיכי. כן, גלית. תודה רבה על ההרצאה המרתקת. אני רוצה קצת, אני מזדהה עם זה, אבל כמורה אני מרגישה את הצורך לתת לתלמידים אחזות בדברים שהם פחות רלטיביים. אין מה לעשות, המחשבה לפחות בגיל הזה היא מחשבה יותר קונקרטית. וכשאנחנו מתייחסים לתוך המתודה שהצגת, ברור שאנחנו צריכים להראות את הספקנות, את המורכבות המאוד גדולה, גם במערכות שהן מאוד פשוטות. אבל כל מחקר נורא קטן שאנחנו עושים תלמידים, אנחנו אומרים תנסו להסביר ברמת ארגון אחת נוספת, מתוך הישענות על זה שרמת ארגון אחרת מזאת שילדים מבצעים, עשויה לתת איזשהו צוהר אחר או הסבר מורכב יותר לתופעה שראו אותה. אז לתוך המקום הזה של בין ההוראה ללמידה, לצניעות, איפה אתה רואה את זה במה שאנחנו מנסים לעשות עם תלמידי ביולוגיה? אני חושב שלרוב זה מס שפתיים, סליחה גלית, אני חושב שלרוב זה מס שפתיים. בואו נפתח ספקנות, בואו נעשה גם חשיבה ביקורתית או דברים מהסוג הזה. אני לא חושב שזה מבטא את ההבנה העמוקה שהרמה המקרוסקופית במרחק מסוים שאפשר לדבר עליו מעבר לאופק הרלוונטיות חופשייה מהעריצות של הרמה המיקרוסקופית, וזה נכון גם הפוך, הרמה המיקרוסקופית חופשייה מהעריצות של הרמה המקרוסקופית. עכשיו אני לא מצליח להבין למה האי אפשר הזה נחשב פחות, למה זה נחשב פחות מאשר אפשר.
אנחנו חייבים את הדבר הזה להטמיע אצל הדור הצעיר. תראו, אני בדיוק דיברתי עם טלי, היא הייתה פה בסוף השבוע שעבר, על הבעיה שלנו, זה שהסקולרשיפ נעלם, הסקולרשיפ במובן העמוק שלו נעלם מהאקדמיה, הולך ונעלם בצורה, אני כבר לא מדבר על מחוץ לאקדמיה, ואני חושב שהשורשים של ההיעלמות של הסקולרשיפ הם בהכשרה, בבתי הספר. אנחנו נותנים לילדים תחושה שהכל זה רק שאלה של זמן או מספיק כסף או רזולוציה מספיק גבוהה של המכשיר הבא, ואז אנחנו נדע את כל התשובות. ואני ממש לא מרגיש, שתי אחיותיי מורות, אחת מנהלת בית ספר, יש לי איתן שיחות מפה עד הודעה חדשה. הן יודעות לומר שצריך לעורר ספקנות, הן יודעות לומר שצריך לטפח ביקורתיות, אבל זה כמו איזה מין, אוקיי, אחרי השיעור ואחרי רוב שעות, רוב הדקות שבילינו במעבדה, עכשיו בואו ניקח את זה, בואו נחשוב על זה מעוד נקודת מבט. ואני ממש קורא לכם לחשוב על זה אחרת. במהות של הדברים אי אפשר, וזה לא רק בסדר, זה סופר מדעי. זה סופר מדעי, ולשם צריך לחקור. שמעון, אני לוקחת את מה שאתה אומר, ואני לוקחת עוד יותר חזק מזה. אני אטען בדברי סיכום שלי, ושאי ודאות, חינוך לאי ודאות, הערכה לאי ודאות במדע, ובדיוק בדוגמאות שגם ששימון נתן, זה כיום יותר מתמיד, זה מטרת העל בהוראת הביולוגיה, בהוראת המדעים, בחינוך שלנו לילדים. אז זה לא רק זה פשוט חשוב ביותר, ולשים את זה על השולחן. אני אציין גם שקהילה שלנו של חוקרים במהות המדע, זה לא חדש לנו, אנחנו מדברים על זה עוד בשיח מ-1967 של שוואב ושל ברונר ועוד אנשים שהדגישו עד כמה חשוב להבין מהו המדע, ובין היתר מה המדע יכול ומהו המדע לא יכול, ולא ההבנה הזאת כמה היא מסוכנת, וניגע גם איזה סכנות זה פוגש. אז פשוט בדיוק גם המסר הגדול זה מתיישר עם מה שאני רוצה להגיד, והמון תודה שמעון. יש אפשרות לעוד שאלה? כן, גם אני רוצה. רק מילה אחת, במקום אי ודאות צריך לחשוב על מושג אחר, כי לא מדובר על אי ודאות. אי ודאות זה שאין לנו עכשיו את האינפורמציה המתאימה, ואנחנו צריכים להיות מסוגלים לחיות עם זה. יש בה איזה מין אורה של זמניות, או שמישהו אחר יכול לדעת. אנחנו צריכים לחיות עם האין לדעת. אפשר לשאול שאלה? שמחה, אני מצטערת, אנחנו עם המנטליות שלי של עמידה בזמנים, אנחנו לא יכולים, 2 דקות זה כבר מעבר, אבל תכתבי בבקשה בצ'אט, בסדר? ואם לשמעון יש 2 דקות אולי נענה גם בצ'אט. אנחנו חייבים לצאת להפסקת צהריים, עכשיו לא סופגניות, עכשיו אוכל בריא בבקשה, צמחים כמו עירית דיברה בברכות. שימו לב, אחרי הפסקת צהריים ב-12 יש לנו סדנאות, תבחרו בבקשה באתר הכנס, תראו גם תיאור קצר לכל סדנה, יש 3 סדנאות לבחירה, תבחרו 1 מתוך 3, לכל סדנה יש קישור אחר, אז בבקשה תיכנסו לקישור המתאים בדיוק ב-12, ואחרי הסדנאות אנחנו נמשיך בקישור הזה לעוד הרצאה וסיכום של היום. תודה רבה רבה רבה.